אז מה הכוונה בכך שלאלוהים יש בן? האם אלוהים קיים יחסי מין, נכנס לחדר לידה והוליד את בן אלוהים? כמובן שלא. בתנך, המלאכים, שלקחו חלק בטבע השמימי והרוחני של אלוהים, בניגוד לטבע הארצי והבשרי שלנו, בני האדם, מכונים בני אלוהים. לעתים אלוהים מכנה את עם ישראל בתור בנים. גם מלאכי ישראל מקבלים את הכינוי של בנים לאלוהים. מה הפלא אז שמלך המשיח, שאמור להיות הנציג האידיאלי ביותר של אלוהים, המגיע מתוך עם ישראל עצמו, נקרא בן האלוהים. המשיח לא אמור להיות בן אדם ככלל בני האדם, אלא חורג מהכלל, התגלמות אלוהים אל האנושות. על כן, גם אופן לידתו צריכה להיות על-טבעית וחורגת מן הכלל, כאות מאלוהים. לנבואת ישעיהו, על כך שהמשיח ייוולד מעלמה בתולה, הקדשנו סרטון אחר בו תוכלו לצפות בלינק הבא. הפעם נתרכז במונח בן אלוהים. מגילות קומראן שנמצאו בים המלח נכתבו במאה השלישית לפני הספירה. במגילה 4Q246 מתוארת הציפייה של היהדות באותה תקופה לכך שהמשיח יהיה בן אלוהים. היהודים האיסיים ביססו זאת על דיורים בתנך. ואותם, שחיו מאות שנים לפני זמנו של ישוע והברית החדשה, ממש אי אפשר להאשים בתור פגנים או מיסיונרים. אבל איך הם הגיעו למסקנה הזאת שהמשיח יהיה בן אלוהים? במשלי פרק למד נשאלות השאלות הבאות. מי עלה שמיים וירד? מי אסף רוח בחופניו? מי צרר מים בסמלה? מי הקים כל אפסי ארץ? מה שמו ומה שם בנו? כי תדע. הפרק מביא את מסקנותיו של הגור. כל פרק למד מוקדש לדברי התוכחה שהוא מעלה בפני שני הנערים, איתיאל ואוקל. הוא שואל אותם 5 שאלות רטוריות שהתשובה לכולן זהה. מי עלה לשמיים וירד? מי אסף את הרוח בחופן ידיו? מי שם את כל המים שבעולם בכיסו? מי ברא את היקום ומשמר את חוקי הטבע? מה שמו? התשובות לשאלות הרטוריות הללו הן כמובן אלוהים. אבל אז הגור מגיע לשיא, לשאלתו השישית והאחרונה, אשר את התשובה לה הוא הגדיר קודם לכן בתור ידע על טבעי. הוא אמר כי לא למדתי חוכמה ודעת קדושים עדה. מה השאלה הכל כך סודית ומיוחדת הזאת של הגור? מה שם בנו כי תדע. על פי הגור, לא חוכמה לדעת את התשובות לשאלות הרטוריות, אבל נראה אותך יודע את התשובה לשאלה האחרונה. בכתבי הקודש מסתתרת התשובה לחידה זו, והתשובה מציגה בפנינו את בנו של אלוהים, המשיח. שימו לב כיצד חז"ל הבינו את הקטע. בספר מנחת אליהו, המצטט מילקוט משלי, מגיעה התשובה המיוחלת, ולפיה, מי עלה שמיים וירד? זה הקדוש ברוך הוא, שעלה אלוהים בתרועה וירד על הר סיני. ומשיב, מה שמו ומה שם בנו כי תדע? כלומר, כשתעיין ותבין מה שמו, שנקרא משה על שם מטטרון, שר הפנים. על פי ספר הזוהר וספרות חז"ל, מטטרון הוא שר העולם, נציג והתגלמות אלוהית של ממש. הוא בעל מאפייניו של האל עצמו, הוא הישות הגבוהה ביותר בהיררכיה השמימית. הזוהר מתאר כי כמו האלוהים בעצמו, גם מטטרון יושב על כס הכבוד של האל, כאשר הוא לובש את תורו של אלוהים. הוא אף מכונה בשם אלוהים הקטן, ועל ראשו הכתר שבמילותיו נברא העולם. ועכשיו שימו לב איך מאות שנים לפני שנכתב ספר הזוהר, תיאר יוחנן בבשורתו את ישוע. בראשית היה הדבר, והדבר היה עם האלוהים, ואלוהים היה הדבר. הוא היה בראשית עם האלוהים, הכל נהיה על ידיו, ומבלעדיו לא נהיה כל אשר נהיה. בו היו החיים, והחיים היו אור לבני האדם.
פרופסור אידל, ראש הקתדרה למחשבה יהודית באוניברסיטה העברית, מסכם את טיבו של מטטרון ואת התפקיד שלו בתור חציו אדם וחציו אל, כמתקן של חיתו של אדם וכמגשים של יהודו המקורי. ספר הזוהר מתאר את אופיו וטיבו של מטטרון כלובש דמותו של אלוהים, כמייצג האלוהים מול בריאתו, כמלאך הברית, כבן האלוהים, כאלוהים הקטן, כבכורו של אלוהים, כמתווך לאלוהים, כדרך לעץ החיים, כמייצג המלך, כאחראי על הבריאה כולה, ובתיאורים נוספים. מעניין שמי שיקרא את הברית החדשה, יגלה שהיא מגדירה את ישוע המשיח בדיוק באותן הדרכים. רק שהברית החדשה נכתבה הרבה לפני ספר הזוהר ושאר ספרות חז"ל. בעוד דמותו של מטטרון לא מופיעה בתנ"ך, חז"ל אימצו אותו בתור תחליף לישוע. על כך תוכלו להרחיב בלינק הבא. When Paul came to Athens and Corinth in the book of Acts, he told the Areopagites on Mars Hill, the Epicurean and Stoic philosophers, O men of Athens, I perceive you are religious in every way. I saw your shrine, Naos, to an unknown god. Let me tell you who he is. You don't know who he is. I'm going to tell you. Jesus. Then he quotes a pagan poet. He quotes something from pagan literature, from the religious poetry of the people he's trying to convert. He actually quotes it in an evangelistic presentation. Then he does something else. He cites a pagan doctrine as true. Those who were baptized on behalf of the dead. Now, Paul was talking about a pagan doctrine, saying, even as pagans, you knew there was an afterlife. The Mormons, of course, the Mormon cult has taken this and twisted it to make it seem like it's a Christian practice to be baptized on behalf of dead people. They've posthumously saved General Custer, Christopher Columbus, Shaka Zulu, etc., Genghis Khan, etc. It's all nonsense. Paul was talking of a pagan practice. He cites a pagan practice. He quotes pagan religious poetry. And he speaks of a pagan undefined god, or a god was not a pagan idol. They just didn't know who he was. That's what he does. This is a book published by Rabbi Tzvi Nasi. Rabbi Tzvi Nasi taught Hebrew for many years at Oxford University. Okay. The book is published by Yonetz. In May 1970, and then republished in 1974 in March. In Jewish evangelism, this is a well-known book. I'd like to just read from it. It's used in training evangelists to the Jews in witnessing to Hasidic Jews who believe the angel of the Lord is the Metatron. From their book, the Zohar. I read in Exodus 24, come up, said the Lord to Moses, come up. And they say, this is Metatron. It was the Metatron who told Moses to come up. It continues. I'll read another. Metatron is the angel, the prince of God's countenance, the messenger, in other words. In Exodus 20:19, the Metatron is the only mediator between God and man. What does the New Testament say? There's one mediator between God and man, Jesus the righteous. Who is the way to the tree of life? Asked the Zohar. It is the great Metatron.
commenting on Exodus 14:19, the Metatron is called the angel of God, Hamalak Adonai, the angel of the Lord. Chris Rosebrough even agrees that the angel of the Lord who wrestled with Jacob is Christ, a Christophany. And we see him described with the divine adjective, Pele, wondrous, to the parents of Samson, the angel of the Lord. He's given the divine description. Many things like this. He goes before Israel. The angel of the Lord. Hasidic Jews call the angel of the Lord, who most Christians, including Chris Rosebrough apparently, believe is Jesus, an Old Testament apparition of him or enfleshment of him. Not an apparition, simply an enfleshment, a total enfleshment. Yes, an apparition called the Christophany. Every petition sent to the king must be through the Metatron. God will only hear the prayer in the name of the Metatron. Metatron is the mediator with God. The angel of the Lord is the same of whom it is written in Exodus 3:21. And Yahweh went before them. Go by day and by night, as the ancients have expounded it, as Metatron. The Almighty has revealed himself in no other than the Metatron, the keeper of Israel. Now, you say, there's one mediator between God and man. Prayer is only answered in his name. He's the angel of the Lord. He reveals Yahweh. They call him Metatron. In Jewish evangelism, we'll tell you who he is. It's Jesus. Just like Paul, I'll tell you who the unknown God is. You just quoted from the Zohar. Yeah, Paul quoted a pagan poet, things that were true. What I quoted from the Zohar were things that were in it that were true. I did nothing different than the apostles did, but I didn't invent this teaching. It's been around for decades. This edition was published before I was even saved. It was published over a year before I was saved. I didn't invent this stuff. Oh, Jacob Prasch invented this. This is nonsense. I was first taught this stuff in a Jewish evangelism seminar in New York as a young believer. All lies. All lies. Now, on the teaching, I begin and end, and several times during it, warn people, Kabbalah is a cult. It is Zohar is a cult. It comes from Babylonian Gnosticism. It's all mysticism. Be careful. I warn what it is. But it has elements of truth in it as points of contact for the people you're trying to reach, just like Paul in Athens. I saw your shrine to an unknown God. I see you're religious in every way. I'll tell you who he is. Jesus. He quotes from the religious poetry of the pagans. I quote from the Zohar. If it says something true, yes. He's the intermediary. He's the angel of the Lord. God only hears prayers in his name. You call him Metatron. I'll tell you who he is. It's Jesus. Now, this has been going on in Jewish evangelism before I was even saved. I may have packaged and presented it in a way that was suitable for our ministry to the people we're trying to reach. Normally, this is taught to full-time or professional evangelists. I hate to use that term. Experienced evangelists to the Jews or to people with a theological education who know Hebrew. What I'm guilty of is taking the same exact teaching and putting it into non-academic terms for ordinary Christians to be able to witness to Hasidic Jews. That's all I did. I warned the Zohar was pagan. He's going to jump all over me for this.